אני אשקיע באשתי, אני אומר לכם את האמת. היא המניה הכי בטוחה בעולם בשבילי. היא המניה הכי טובה בעולם בשבילי להרוויח כסף, אני לא על גן עדן. אני לא מדבר על גן עדן. ודאי שיש גן עדן. לקבל מבורא עולם כסף, קש, מני, מזומן, טה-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 
כלומר, נותן לה נוחות ונותן לה את מה שהיא רוצה. בא לה עכשיו איזושהי טבעת יפה שהיא ראתה והיא רוצה אותה? יש לה. כי אני יודע שכסף מול אשתי זה 1,000 מדרגות למעלה. כי הכסף אלוקים יכול לתת לי. את הכבוד לאשתי זה אני צריך לעשות. אותו דבר, כבוד לבעלך. מול סדר וניקיון. אם את צועקת על בעלך בגלל סדר וניקיון, זה אומר שבנשמה שלך יותר חשוב לך סדר וניקיון. ממש, סליחה על הביטוי, מבולבלת בחיים. סדר וניקיון מקום אחרון. סדר וניקיון מקום אחרון. סדר וניקיון אפשר לסדר, לא יקרה כלום. אפשר להסתדר בלי סדר וניקיון, לא קרה כלום. אז הבית יהיה קצת מבולגן, אבל בעלך יהיה שמח. בעלך יהיה מאושר. אני לא אומר שלא צריך סדר וניקיון בבית. אני לא טוען את זה. אבל אני אומר, אם זה מתנגש אחד עם השני, אם קרה ויש בלגן בבית והילדים שלך עשו בלגן, ואת צועקת עליהם, את מורידה להם את הביטחון העצמי בגלל זה, זאת אומרת שהביטחון העצמי של הילדים שלך פחות חשוב מסדר וניקיון. וזה לא נכון. זה לא נכון, על זה אמר שלמה המלך, חוכמות נשים בנתה ביתה. חוכמות נשים בנתה ביתה, אישה חכמה בונה את הילדים שלה, את הביטחון העצמי של הילדים שלך. אין מקום בעולם שהילד שלך יקבל ביטחון עצמי חוץ ממך. את בונה לו את הביטחון העצמי. גם אם הוא עשה בלגן, תלמדי אותו לסדר. אל תצעקי עליו. אל תורידי אותו. למה יש בלגן? למה אתה עושה בלגן? למה ככה ולמה ככה ולמה ככה? בוא נשמה שלי, בוא בובלה שלי, בוא נשמה שלי. קדימה, אפ, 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 אפ. קדימה, תתחיל לסדר, בוא, קח את זה, תרים את זה, תעשה את זה. אתה ילד מקסים, אתה ילד חכם, אתה ילד טוב. תשנאי אותו לסדר, אל תורידי אותו.